פתחנו בשנה האחרונה מחקר ותחקיר, מחקר שבא לבדוק את רמת הנוכחות של מיעוטים בכלל, אבל היום נדבר על ערבים, אזרחי ישראל, בתקשורת הישראלית. אחר כך בדקנו גם את רמת הנוכחות שלהם כעובדים בתקשורת, לא רק כמרואיינים. ואולי נתחיל ישר מנתונים, כדי שדברי הפתיחה יהיו קצרים, את יכולה לעבור שקט אחד. והנה הנתונים שבאנו לבדוק כמה ערבים אזרחי ישראל רואיינו בכלל בתקשורת הישראלית, בכל נושא. אפילו כפושעים וכנציגי הפלסטינים, הנה התוצאה. 0.69% מהאייטמים, 330 אייטמים מתוך כמעט 50,000 אייטמים, השתתפו בהם ערבים אזרחי ישראל. נתון שידענו את המציאות, כולם ידעו, אבל הנתון הזה די מדהים. אני מקווה שגם אתכם וגם את אנשי התקשורת שבינינו. אחר כך, המצב במדיות אחרות הוא לא יותר טוב, ככה אנחנו רואים פה את הרדיו, אבל היום אנחנו בכנס הטלוויזיה, אז נתמקד בטלוויזיה. בואו נראה איך זה. הנה, בערוץ 10, 0.5%, 0.5% מסך האייטמים היו בהשתתפות ערבים אזרחי ישראל. בערוץ 2, תוצאה מאוד דומה, הוא משיג אותו ב-0.05%, בערוץ 1 המצב כבר הרבה יותר טוב, 1% שלם. למי שלא יודע, האוכלוסייה הערבית בישראל, אזרחי ישראל, זה 19%. 19% מקבלים 0.5% share of voice. עכשיו אמרנו, אוקיי, זה שמופיעים בתקשורת זה עוד לא אומר מספיק. בואו נראה באיזה קונטקסט הם מופיעים, ובדקנו כמה מופיעים בהקשר של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, והיינו בקונטקסט של איום, וכמה מופיעים בנושאים אזרחיים כמו כל נושא אחר. והתוצאה שמתוך 0.5% המסכן הזה, 50% זה בכלל בנושא הסכסוך הישראלי-ערבי, לא בנושאים אזרחיים. וזו מציאות עגומה, שעוד נתון אחד שלא נראה את השקף הבא, שאנחנו נבדוק כמה עובדים יש אצל גורמי השידור הטלוויזיוניים, כמה עובדים ערבים יש, לא כתסלחו לי מנקים או שומרים, אלא כמה עובדי תקשורת, עובדים עיתונאים, תחקירנים, עורכים, עיתונאים. מצאנו נתונים איומים, ממש בושה להראות אותם פה, ברוב גופי השידור זה אפס. למשל בקשת יש אפס עובדים בתחום הזה, יש לאודי ליאון שאחת ידבר כאן איזושהי עוזרת, ספק מזכירה, ש-50% משכרה משולם על ידי איזו עמותה אחרת היא בטח לא הייתה עובדת שם, ואודי אתה בסדר, זה לא אישי נדחה, ברשת אין אף עובד ערבי, וכך הלאה וכך הלאה. המציאות הזאת היא מציאות מקוממת, אני הייתי מגדיר אותה ממש שערורייה, ממש שערורייה. אותה תקשורת שהיא הרשות הרביעית או כלב השמירה שבא בטענות על הרבה דברים, הנה בנושא הזה היא לא נאה דורשת ולא נאה מקיימת. ואני שואל את עצמי ואתכם, האם זה לא יותר משמעותי מאיזה חתול שנתקע ליד איזה בשר באיזה חנות? האם הסכנה פה היא לא יותר גדולה? אני חושב שכן. הבעיה היא לא רק בפריים טיים, בערוצים המרכזיים, בברודבנד מה שנקרא. הבעיה היא מתחילה שביתי, שהיום בת 18, יכלה לעבור כאן חיים שלמים, מגיל 0 עד גיל 18, לגדול עם הרבה שעות יום יום מול הטלוויזיה, ולא לראות
תצמיח. אז תראו איך היא גדלה במרחק 5 ו-10 קילומטר מיישובים ערביים, במדינה ש-20% מתושבי הערביים, היא לא פגשת אותם בבית ספר, כי בתי ספר נפרדים, לא ברחוב, אנחנו יודעים למה, אבל אפילו לא בטלוויזיה. אז פעם הראשונה שנפגשת עם אחמד, זה בצבא או במלחמה. יש פה אינטרס ישראלי מובהק, לא קשור לימין ולשמאל, לא קשור למלחמה עם הפלסטינאים, להכניס אותם למדורות השבט, לכל מדורות השבט. אי אפשר לצפות ממי שלא רואה את עצמו באף מדורת שבט להיות אחר כך חלק מהשבט, ואי אפשר לצפות מהשבט שיהיה פתוח לקבל את הזר, את השונה, בלי שהוא יראה את עצמו באותן מדורות. מישהו יכול לתאר לעצמו היום טלוויזיה אמריקאית, צרפתית, אנגלית, מקומית, פנימית, חיצונית, נשיונל ורק בחוף המערבי, בלי אפרו-אמריקאים, בלי היספנים, בלי אנשים שפרצופם הוא מהמזרח, אין דבר כזה, כבר הרבה שנים אין דבר כזה, ואצלנו יש. תראו, הנתונים האלה לדעתי צריכים לקומם כל אזרח שקצת אכפת לו, הם בטח אמורים לקומם כל איש תקשורת. זה דבר שלא ייתכן, ונדרש פה שינוי יסודי, מהותי ומיידי. האם אתה רואה איזושהי משימה, שיש איזושהי החלטה אצל מורים, אצל זכיינים, אנחנו ננקה את המסך מערבי? זה זדון? אתה יודע מה, אני אומר שאולי לא, אבל נראה, אנחנו נציע החל מהיום, פה, עכשיו, בערב, מחר, לכל ראשי התקשורת שיהיו פה, בואו עכשיו, קחו משימה לשנה הזאת, עכשיו, מיידית, בין היום לכנס משפין הבא, ובאופן וולונטרי, לא רגולטורי, תעשו העדפה מתקנת, תתקנו, תכפילו, תשלשו את כמות המיעוטים בתקשורת בכלל, הערבים בפרט. אם אנחנו נשב פה ביחד בשנה הבאה ונראה שחל שינוי, לא היה זדון. הייתה חוסר תשומת לב, הייתה חוסר הבנה ששינוי חברתי הוא לא רק תפקיד של הממשלה ולא רק של ארגונים ללא כוונות רווח, הוא גם תפקיד של התקשורת. היא ראשונה שצריכה לדאוג לשינוי חברתי. אני רומז שבכל זאת, שלא יהיה הכל מתוק ונחמד, אני רומז שהיה נוח להתעלם מהבעיה הזאת, שיש שיקולי רייטינג מוטים דרך אגב, שאם ערבי ידווח לנו על מזג האוויר מחר, אולי אנחנו נעבור ערוץ אחר. אני טוען שבכלל הפוך, ראינו עכשיו קטע שכן היה, שזה היה קטע מגניב. הוא מעלה רייטינג, הוא לא מוריד רייטינג. אני חושב שבמדינה, כשאתה הולך לחדר מיון בבית חולים, וכל אחד היה בחדר מיון בשנים האחרונות, אין סיכוי בעולם שלא תפגוש ערבי. רופא ערבי מצוין, ואם אותו רופא יתראיין לפני החורף ויסביר לאמהות איך להכין את הילד לחורף, מה לעשות איתו, וישמעו אותו פעם, פתאום אותו אזרח ישראלי יקבל דמות פרצוף חדשים שיש לו. אני בכלל חושב שלתקשורת יש תפקיד חברתי פרואקטיבי. על אחת כמה וכמה לתקשורת האלקטרונית, לטלוויזיה, לרדיו, הרי היא משתמשת בנכס ציבורי, והנכס הציבורי הזה שייך לכל הציבור, ולכן כל הציבור צריך לראות את עצמו שם. אז אני מסכים, יש גם בנתונים שיש מקום לאופטימיות קטנה, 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 אבל אנחנו נראה אם היום ומחר אותם אנשים שאחראים לכך, שיכולים לשנות את המציאות הזאת, האם הם יהיו מוכנים להרים את הכפפה ולהתחייב, לא פחות מזה, לעשות שינוי. אם לא, לא תהיה ברירה ואני צריך לפנות לרגולטור. תגיד לי, יש אנשים שמכנים את המחקרים האלה ואת הדיונים האלה התבחינות, שבעצם אין שום בעיה ולא צריך לעשות שום דבר בכוח. אז מה
חושב שהאנשים האלה צודקים, חד חלק ופשוט, לדעתי, גם דרור הסכים, אין שום זדון, בוודאי שאין טיפוח ואין אפליה. לא מבין, חיי, על מה מבוסס. לא מבין על מה זה מבוסס. יכול להיות שזה אפילו אותו חצי אחוז סימן מובהק לבריאות. כן, לבריאות חברתית, לא נתפלים, לא מתעסקים, לבריאות. כן, כן. חד, פשוט וחלק. עכשיו, אני בתקשורת שיש בה היום דרישה עצומה לעובדים. רק תביאו עיתונאי, איש צעיר, ערבי, אתיופי, מוצא רוסי, שמוכן לעבוד, שרוצה להתאמץ. תביאו, תכשירו. מה זה תכשירו? בן אדם צריך לעשות מה שהוא רוצה לעשות. אנשים הולכים, תראה, אחת הסכנות בדיון מסוג כזה, זה שהכותרת אפליה היא לעולם אליבי לזה שנכשל. הכותרת קיפוח היא לעולם מפלטו של העצלם, וזה לא רק בעיה של צעירים ערבים או אחרים. יש היום כאלה שלא מספיק עם השטויות האלה. אנחנו, אצלנו ברדיו, בחברת ההפקה שלי בטלוויזיה, אני מחפש בנרות, בנרות אנשים שיבואו לעבוד. התייצבתי הרבה מאוד פעמים בחוגי תקשורת בעמק ישראל ובנק בעמק הירדן. 30, 40 ו-50% מהסטודנטים שם הם ערבים. בוא לעבוד, תהיה, תעבוד בחדשות, תרסית מצלמה, תהיה בהפקה. הוא לא רוצה לעשות את זה. הוא בחוג תקשורת כי זה חוג של נוח, שהוא כבר מגיע לרעיון, אז הוא רוצה להתחיל עם סדרה כמו הרבה אשכנזים ואחרים שמגיעים מטבריה ומעמק הירדן, כמו רבים אחרים. אבל לומר שזה אפליה חד חלק ופשוט התבחרנו. ג'פר פרח, המנכ"ל של ארגון מוסאווה לקידום הזכויות של אזרחים ערבים. יש לך פרח שאנחנו יכולים לסייע חוקים אחרים. כמה פריירים, יש רק כמה פריירים במדינה הזאת, ערבים שמאמינים שצריך לדבר על היהודים, ביניהם שניים שיושבים פה, לא יודע כמה נשארו בחוץ. רובם, רוב הערבים, לא טוענים להפליה, כמובן לא נופלים, אנחנו מרגישים טוב ויש לנו בריאות מצוינת. אנחנו פשוט עברנו בשלב לערוצים אחרים. אתה יודע מה? למה שלב? אנחנו כבר עברנו, לא צריכים את חברת הכבלים, איך היא נקראת? הוט? אנחנו לא צריכים אותה, אתם יכולים לחגוג איתה פה, בראש פינה. אנחנו גם לא נזכרים ב-YES. כל אחד שם על הגג שלו היום אנטנה, לא אנטנה, צלחת. אגב, אנחנו ב-2003 ו-2004 עתרנו נגד רשות השידור, שהשידורים שלהם לא נקלטים באנטנה, אמרו תוך שנה אנחנו נקלט באנטנה, אנחנו לא נקלטים באנטנה, אני חושב, הרצוג רוצה לשדר לכל העולם הערבי ולגבות אגרה ממני. אז בוא, אנחנו בריאים, אנחנו לא צריכים את הטלוויזיה, אנחנו לא טוענים לאפליה. אני אומר לך, תמשיכו ככה, אתם תמצאו אותנו, אנחנו כבר בפלטפורמה אחרת, שלא קולטת את הערוצים המסחריים, אני אומר לך שני דברים. מציע לכם שתחשבו עליהם, שני דברים. דבר אחד פוליטי. אנחנו מתנתקים. פוליטית מתנתקים. היהודים יחיו בגטו שלהם, חלקם יראו את ערוץ 2 ו-10, חלק אחר שלא ימצא את עצמו כמו הרוסים, ילכו לארטיבי ולערוץ 9, החרדים בכלל לא מעניין אותם, וגם חלק מהמזרחיים לא מעניין אותם. אתם תשארו שם, איך אתם קוראים לזה, כל ההיתוך החדש, אתם תשארו שם בחבר שלכם, אנחנו לא נהיה שם. פוליטית המשמעיות של זה, לא אוטונומיה תרבותית, אלא התנתקות פוליטית. פוליטית, אני חושב שזה, אתם צריכים לחשוב על זה כיהודים. אתם יכולים להגיד, אנחנו לא רוצים לראות ערבים, לא רוצים לראות ערבית, לא רוצים לראות את זה. אז אני אומר לך, שניים פה שיושבים, חליל רינאווי מתחנן ברשות השידור. מי שחושב שלא צריך שהערבים יקלטו את ערוץ 33, אז הוא ממשיך לשקר אפילו בבית המשפט. והדבר השני, אתם יודעים מה נהרג פה? נהרג משהו אחר. מה שנהרג פה, יצירה מקומית ערבית. שום דבר. אני, הילדים שלי רבו איתי כל יום, כל ערב, ברמדאן האחרון, אני לא צר מרמדאן, כל ערב רבו איתי על משהו אחר. אני רציתי, אני עוד משוגע, רוצה לראות את החדשות בשמונה. עוד כאלה. רציתי לראות את החדשות בשמונה, הילדים שלי כל ערב עשו לי את המוות, אמרו לי לא, אנחנו רוצים לראות את באב אל-חארה.
הם לא יודעים מה זה מוות חרא חוץ מזה, שאני מניח שחלקכם יודע כי הוא ראה את זה בעיניים הארץ. הילדים שלי, רוב הערבים בישראל, ישבו לראות מוות חרא. ישבו לראות סיפור של סורים, שרוצים לשגר לכל, למדינות המפרץ, סיפור על איך המהפכה בשנות ה-30 בסוריה, ריתקו את כל העולם הערבי, דרמה מצוינת, ריתקו את כל העולם הערבי, כולל את הילדים שלי. הילדים שלי, אני מתקשה ללמד אותם עברית היום, לשכנע אותם ללמוד עברית היום, ואני אומר, המשמעויות של זה שני דברים. כשאנחנו חוברים, עוברים תהליך של להיות צרכנים, של תקשורת העולם הערבי, אנחנו לא מייצרים שום דבר בעצם, ואנחנו מתנתקים. עכשיו, המשמעות של מתנתקים לא רק פוליטית, כלכלית, עבור מי שיושב פה בראש פינה, שהמפרסמים שרוצים לשכנע אותי לעבור מאורנג' לטלפון, יחפשו אותי במקום אחר. הם כבר לא יחפשו אותם, הם מחפשים את החרדים. אתה צודק באלף אחוז, אבל חזאי מטורען, הוא ישנה את המצב הזה. אני רוצה רגע להבין, למה אתה משליך את הבעיה הזאת על הפורום הזה? למה אתה מגלגל את זה לפתחם של אנשי התקשורת? לא, תן לי רגע, האם הערבייה שהיא דוחפת את הילד שלה בטורען, היא תגיד לו, תשמע, אני רוצה שתהיה עיתונאי או תהיה רופא או רואה חשבון בעורך דין? אני בגיל מאוד צעיר, אבא שלי היה שלח אותי לקנות ידיעות אחרונות. באוניברסיטה כבר כתבתי בעיתונות מקומית בעברית. העורכת הלשונית, אתה אומר, אתה כותב יותר טוב מיהודים. הילדים שלי לא יהיו כמוני. פשוט החלק, הסיפור הזה, אתה מפספס אותו. אני אומר יותר מזה. הסיפור של הקמת טלוויזיה ערבית, זה רק שאלה של זמן, אנחנו נקים טלוויזיה בערבית. השאלה אם הטלוויזיה הישראלית תהיה טלוויזיה של יהודים, אשכנזים, ממרכז תל אביב, או שתהיה רק תרבותית, כלומר גם נטשה, מה אתם מתעלמים? רק אני לא שם, גם נטשה כבר לא שם, וגם אחרים לא שם. אתם מתעלמים מזה שאתם דוקים כל מיני קבוצות החוצה, אתם נשארים עם 50% מהאזרחים, אז תהנו, תעשו חיים. תודה רבה. מי ששאל את המשכורת שלכם, יחפש אותי במקום אחר, ייקח רק קצת יותר זמן, אבל הוא ימצא אותי. בעצם, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם אנחנו חיים, עושים את זה בזדון או לבזדון, זאת השאלה. השאלה, מה מרגיש ערבי או בן מיעוטים כאשר לא מתייחסים אליו? ג'עפר נתן לך את התשובה, הוא צודק. הוא יחפש את זה אצל השכנים. ורק נתון אחד שתראו, 78% מהערבים בישראל אומרים בסקר האחרון שנעשה, ואני עשיתי את זה, 900 מרואיינים פנים לפנים, שהוא רואה בשידורים של התקשורת, גם העברית וגם הערבית בישראל, בכל הערוצים, כולל הערוץ שאני נמצא בו, כמשפילים, מזלזלים וכעוינים. ולכן הוא מחפש את זה. תודה רבה. אני אומר לך שאלה התשובות שאתם רציתם לשמוע. תבין, כשאני פותח, עצור רגע, כשאני פותח טלוויזיה, מה אני הולך לראות? אני מחפש שם מספור. הערבי מטורען שלוקח ספורט לברית בדיוק כמוני, הוא ילך לאלג'זירה? לא, הוא ילך לשידורים שלנו, כי זה מה שהוא צריך. תשמע, אם ידעו בספורט זה מה שנשאר, אז אנחנו לא בבעיה. אז בוא נשים שופט ערבי בכוכב נולד, אולי זה יפתור את הבעיה. זה הדבר שאני צריך. על הדברים הכי... לא. אבל אני מכיר את האנשים, אני יודע גם על עצמי. אני עכשיו, תקשיב רגע. אתה מדבר על הערבי החדש, הנאור האחר. הוא עוסק בכלכלה. כשהוא לוקח את מדורי הכלכלה בעיתונים, יש שם משהו שמפלא אותו, שזורק אותו? אלה החומרים שאנחנו צורכים. פשוט לא צריך לחפש את האפליה, את הזריקה של הערבי הצידה. זה לא נכון. יש לו צורך לוקאלי בתקשורת. האדם שיושב בדורעם ובנצרת רוצה לראות את עצמו מיוצא בתקשורת ישראלית. וזה לא מן הסתם שחברי הכנסת הערבים בישראל פונים לאלג'זירה ולתחנות השונות כדי לפנות דרכם לציבור הערבי, כי אחד, נמאס להם לאדם. כי אנחנו כבר בתקשורת הישראלית קלטנו היטב את האג'נדה המעוותת של נציגי הציבור הערבים, יש להם בעיה. הוא מטפל בבעיה של צומת או ביוב עם אג'נדה פלסטינית וכולי, לא רוצים לקבל אותי. אני רוצה להגיד אם זה לא ברור
שבמרכז של ערוץ 2 אנחנו קבענו מכסות, שקודם כל זה הפעם הראשונה במדינה שנקבעו מכסות כאלה, ואני בטוחה שברשות השידור אין מכסות כאלה. גם לתוכן שיעסוק בפריפריה החברתית והגיאוגרפית, וגם להפקה שתתבצע בפועל בפריפריה. זו הפעם הראשונה שיש מכסה בזו, והיא מיועדת ליצור ולטפח יוצרים ובתי הפקה בפריפריה הגיאוגרפית, יש סיכוי שיהיה אצלכם מנהל ערבי של מחלקה מסוימת, כרה, יהיה מישהו שמה... יש איש מקצוע טוב, אז הוא יהיה. יש, שבו. לפני 20 שנה אפשר היה לשאול, אם יש סיכוי שתהיה אישה שתהיה סמנכ"ל טלוויזיה ברשות מפקחת? יש, ובפאנל הזה לצערי יש רק שתי נשים. אני מקווה שבעוד 10 שנים הפאנל הזה שלוש. לא, אני מקווה את מהמוזמנים. חיים הלך גם בפתיחתו, גם ב... התפרצויות המרעננות לתוך השיח, בעצם כזה אומר, זה לא אנחנו, זה הם. אמירה, באמת, אם הייתי צריכה לשים כותרת על סוג האמירה הישראלית, זה לא אני, זה הם. אף אחד לא לוקח אחריות, כולם מקווים שיום אחד יהיה בסדר. בינתיים המצב האובייקטיבי, עזבו כרגע את התקשורת, ג'אפר תיאר את זה נהדר, הולך ונעשה רע, רע לכולנו, רע, אני מדברת כרגע מגרונו של הרוב היהודי. מזה שיש לו אינטרס שקבוצות שונות בחברה הישראלית ימשיכו לראות את עצמם חלק מהחברה הזו. ואנחנו הולכים ודוחפים אותם ובועטים אותם חוצה. עכשיו, אני רוצה לספר לכם גלגולו של פאנל. המושב הזה, הפאנל הזה, שפנינו ל... כנס רושפינה, והצענו שיהיה פאנל בנושא הזה, קיבלנו תשובה, אגב, כל כך קלאסית, כל כך מקצועית, כל כך טיפוסית לתקשורת. כבר דנו בזה באחד הפסטיבלים הקודמים. וגמרנו, האיש יום מוצא, שמנו וי, הלכנו הלאה. המצב יותר טוב? לא בטוח, אולי שווה לראות מה עושים אותו. יותר גרוע? אולי. אבל אנחנו שמנו את וי, הלכנו הלאה. נטשה שמה לנו כאן את כל רשימת הנימוקים ככה שנשלפים, האם מספיק והאם יותר. השאלה היא על מה לוקחים אחריות, השאלה מה עושים. תראו, כלי תקשורת בעולם, כשבודקים אותם, לא כולם מטומטמים, לא כולם לא מבינים תקשורת. יש הבדלים, זה לא היינו הך, אי אפשר להעתיק אחד לאחד. אבל משהו ברציונל העסקי והמקצועי שלהם, אולי אפשר ללמוד את זה. רואים פנים מגוונות. ולמה? לא כי הם כאלו אלטרואיסטים ונפלאים. גם אולי אתם מבינים שזה יותר מוסרי ונכון, אבל בעיקר כי הם מבינים א', שכך ינסו תקשורת מקצועית יותר, טובה יותר, כאשר אני מנסה לחשוב על משהו שהוא נפיץ. אתם יודעים, אירועי אוקטובר 2000. זה מדהים הרי, סוג הסיקור שקיבלנו, לא משנה כרגע טוב או רע, הוא בא מהעיניים, שלנו לצורך העיניים, העיניים שלנו היהודיות. למה? כי תראה לי כתב יהודי שיכול היה אז להיכנס ללב ליבו של יישוב ערבי תוסס ישראל ולהביא לנו מידע, אז הוא ברמת המידע. זה לא קורה כי אין, ולכן חייבים אנשי תקשורת. ולכן אחת זה יפה, ואני חושבת שראוי לצאת עם שקשת במובן הזה, במצב יותר טוב קצת מאחרים. אבל זה לא מספיק, וכאן תפקיד הרגולטור. קראתי את הדוח שלכם, האמת שניסיתי להוריד אותו גם באינטרנט, בינתיים הוא לא נמצא על האתר שלכם אפילו, אז הסתפקתי במה שפורסם בתקשורת, ואין התייחסות לנושא המושגים. ובוודאי לא היעדים, אני בטוחה שכשאתם יושבים בכלי התקשורת, רק שנייה, גם, אז אני אשמח לשמוע. ובוודאי מה קורה, ושלא ימרחו אותי עם מישהו שגר בילדותו בקריית שמונה, ולכן היום הוא פריפריה. עכשיו אני אומרת אותם, שאלתי בזהירות עמוס נוימן, אבל אני קראתי שקשת הציגה את, את ניסי משאל כחלק מהפריפריה. נו, קשת, סליחה, קשת. עמוס מייקס. אז להגיד שבמובן הזה לא מבצעים, תשמע, זה באמת פשוט לא רציני. ואם צריך שילוב כוחות ולא רק לקטר, זה אחד, כן, צריך כוחות כאלו מהסוג שלנו, של ארגון מוסתווה, של אג'נדה, של גופים נוספים שפועלים וממשיכים ללחוץ, ולעשות את זה בלי סוף, לטפטף את זה בלי סוף. שתיים, צריכים שאתם, אנשי התקשורת, תבינו שמעבר לכל הדברים הנהדרים שאתם עושים, יש משמעות, יש משמעות לדברים. וכן, מערך, אם הערבייה, אם שכל בכל נקודה, ונער או נערה ערבי,
התקשורת אומרים, אפס סיכוי להיכנס. כן, אם אני אלמד ראיית חשבון, הסיכוי שלי לפתוח משרד בתוך היישוב שלי ולהתפרנס זה יותר גדול. אז עכשיו, אנחנו נגיד לא אכפת לנו. הבעיה אם לא אכפת לנו זה התוצאה. התוצאה זה טלוויזיה שטובה בחלקים מסוימים, מזליחה חלקים אחרים, משפיעה על החברה הישראלית, ומשפיעה על איך שתמירים, וזו אחריות, זו לא שאלה של אשמה. אז אם כל אחד ייקח אחריות, אם הרגולטור יעשה את העבודה שלו כמו שצריך, ולא ייתן למרוח אותו, כי באמת יש המון מריחה. אם לא ייתן למרוח אותו, אם אתם תתקשו ותתרצו לנסות, בהערכה הזו שזה מוריד רייטינג, פשוט לא עומדת במבחן המציאות, במעט מאוד מקרים של משרה. במעט מאוד מקרים, אפשר אולי להגיד את הכלל ההפוך, שזה מעלה רייטינג. אבל בואו נהיה זהירים, פעם יעלה, פעם אולי לא, כמו כל תוכנית טובה. אז זו המשימה אבל של כולנו, של כולנו ולא רק של ההוא או ההיא. אם נבין את זה, אז אולי יהיה שמץ של סיכוי לשינוי. דרך הצינור של אודי בקשת ודרך צינורות נוספים, העברנו במשך השנה האחרונה, מאז שהג'נדה לקחה את הנושא הזה כאחד הפרויקטים שלה, עשרות שמות על כל נושא שידענו שהתפרסם, של אנשים שמוכנים להיות תחקירנים, אתה יודע מה, עובדים בארכיב, הצלחנו, ניסינו להעביר. יוק, אפס עובדים. עכשיו תשמע, זה מקרין החוצה. כולל פרשנים. יש לזה משמעות, ודאי כפרשנים. עכשיו, שאלת מה עושים, אז לנושא של יוצרים, אין ספק שתחושה הרבה מאוד עבודה יסודית וחשובה, אבל גם צריכה להיות באמת תחושה של סיכוי. אני מניחה שאם באמת יעלו סדרות עכשיו, בקשת וברשת, אין כמו רול מודל שנותן תנופה וסיכוי. הנושא הנוסף שצריך לקחת אותו בחשבון לצד זה, זה היכולת באמת לקלוט אנשים שתהיה נוכחות, שיזרמו, כי אין מה לעשות, כשאין אפילו תחקירן שאומר לך, בוא ניקח הפעם רופא ערבי מצוין שיבוא לדבר, זה פשוט לא קורה. וזה לא קורה בין היתר כמוסקים, וזה התפקיד גם שלך ברשת, גם של הילד דרך הרשות השנייה, וכמובן גם של מועצת רשות השידור. המיעוט האחר הוא הרוב הטלוויזיוני. המיעוט בעל הגוף היפה, החטוב, השרירי, הצבוע, שערו הצבוע, עם האור המתוח. בקיצור, כמעט כל מה שרובנו אינה הוא הרוב הטלוויזיוני. כלומר, נעשה פה בהקשר מיוחד, אתה מתקומם? לא, אין לך מה להגיד, כי אתה קרח והנוכחות שלך היא באמת מינימלית בטלוויזיה הישראלית. אני רוצה להדגיש שהדרך היחידה לאנשים שאינם עומדים בקריטריונים של האסתטיקה הרווחת להיות בטלוויזיה היא דרך בעיקר הפעילות הפוליטית. הטלוויזיה הישראלית הן בהפקות, הן בהפקות המקור והן בהפקות והן בתוכניות היבוא מעלימות, מה שאנחנו קוראים בשפה המקצועית, מכחידות סמלית, כמעט באופן מוחלט, אנשים עם נכויות, אנשים עם מוגבלויות, אין בטלוויזיה אנשים נכים. השאלה שאני רוצה להעלות היא כיצד הטלוויזיה משרת אידיאל היופי, ויותר מזה, מתבאמת מלשון הופכת לטבעי את האידיאל המלאכותי של היופי, שלפי דעתי מניע בראש ובראשונה את גלגלי התעשייה הקפיטליסטית, מריץ את כולנו לסופר פארם השונים, לרכוש עוד מוצרים, לדיאטה, לשמור על שערותינו, לצבור אותם וכן הלאה. מה בעצם צריך? להכניס 33% של שמנים בטלוויזיה בתמות ברגולציה, 20% עולים, 20% ערבים, איך בדיוק יראה למסך האידיאלי, והאם הוא אכן יישאר אידיאלי אם כל התנאים האלה יבוצעו? נטשה, את אמרת בהתחלה ואני מצטט, מיעוט ועוד מיעוט שווה רוב. האמירה הזאת איננה מדעית, ואני לא מצפה לעשות איזה בדיקה סטטיסטית מדעית שיהיו בדיוק 2.5% שמנים או קרחים. אני רוצה שהמציאות כפי שהיא נראית
כפי שאנחנו מכירים אותה מחיי היום-יום שלנו, תראה אלינו גם מהמסך הטלוויזיוני והקולנועי. אני יודע שבסביבתי יש אנשים עם כיסאות גלגלים, אני יודע שיש עיוורים, אני יודע שיש שמנים, אני יודע שיש לי גם עובדת זרה שמטפלת באבא שלי, גם אותה אני רוצה לראות. אז לא מעניין אותי כרגע אם תהיה לי עובדת זרה אחת בכל תוכנית, כי אני לא עוסק עכשיו ברובד המספרי, בהיבט המספרי. אני רוצה לדעת שיש להם קיום, אני רוצה לדעת שהמגוון האנושי שקיים מסביבי בחיי היום-יום שלי, יהיה קיים.